טוב, נעבור למדיפה, זה התוצאה של פה. דוקטור רית בק, פרומי הפובליסט, ראש במזרח תיכון באפריקה, אוניברסיטת תל אביב. בבקשה. מוזמנים לבוא לשבת פה איתנו, נשמח. ספר על העיתונאי שחזר במזוודות הביתה. שמע לך שאלה שאלות בסוף. אוקיי. מה? כן. יכול לעשות את הפוצים שלכם. טוב, תודה רבה שלוש הרצאות מרפקות, אפילו אני קצת לעיין בהם קודם, וגם לראות איך הטקסט הכתוב הופך להרצאה. אז אני רוצה קודם כל להביא את הזווית האישית שלי, שיש כאן, בגלל שאני נדרשת להגיב כאן בעצם לנושאים מאוד מגוונים, אז יש לי כאן קשר קרוב ורחוק יותר. אז הקשר הקרוב ביותר עם הדברים שתום אמר, כי אני מחוז של מזרח תיכון באפריקה, ואני פמיניסטית במזרחנית, והדברים מפריס, זאת אומרת סטודנט שלי. ואחר כך אביגיל, שכך מכנס על הארכיונים, שהיה לאחרונה ארכיונים בתקופת משבר, וזה כנס שהוזמנתי אליו למרות שהתנגדתי, כי זה לא מתחומי המחקר שלי, אבל תוך כדי ההכנה של הפייפר שלי וששמעתי הרצאות אחרות, אז התחברתי לנושא, ואני חושבת שהוא מאוד מאוד מעניין, ואולי בהמשך אני כן אעסוק בו, אני חושבת שזה באמת נושא מרתק, וגם ההרצאה, הדברים שנאמרו כאן מאוד מאוד מעניינים. הנושא הרחוק ביותר זה הנושא של, למרות שאבא שלי היה ארכיאולוג, למדה ארכיאולוגיה בלימודים קלאסיים, אבל יותר מהכל התמונה של ה... שעונים, כי אימא שלי נהגה לענות כמה שעונים על היד. אני לא מזלת אותך. לא יודעת, היא הייתה בעיקר התנגדה לכל מיני נורמות חברתיות ופרטיות וכדומה, היה לה אג'נדה משלה ו... זהו, זה היה מקור של מבוכה בשבילי עם השנים, אבל עכשיו אני חושבת על זה מחדש, שזה מעניין לעולם הנושא של השעונים, אני רוצה לחשוב על זה אחר כך. לא, חשבתי שיש עוד מישהו. מה שזה, זה שלוש שנים יוצא בסיפור. אז אוקיי, אז לגבי הנושא של ניל, כמה הרעיונות שעלו לי, בין השאר אני מלמד על אתיופיה, על הדתות, הנצרות הקדומה, המזרחית, ההתפצלויות, האידיאולוגיות בין מונופיזיטים לדאופיזיטים וכו' וכו', זה מעניין, איך היריבויות הישנות, הראשוניות, בכל אחת מהדתות המונותאיסטיות, ובכלל זה הנצרות חוזרת בשטח ומתקשרת לדיונים על לאומיות. זה נושא שהוא מאוד מאוד מעניין, שעולה מתוך הדברים שהעלית. גם הנושא שהזכרת של התייוונות או אימפריות, אימפריות שעולות, אחר כך שוקעות ומתפוררות, הנושא של אליטות שצומחות שמאמצות בעצם את הדפוסים של האימפריה, ואחר כך יש דיון דה-קולוניאלי לגבי המורשת, אז זו עוד נקודה אחת. עוד שתי נקודות שמצאתי אותן מעניינות, הזכרת אב קדמון, ואני חושב שזה פשוט הסוגיות של לאומיות ועולמנו, מהו הגורם המאחד, ומי הוא האב הקדמון, אם האב הקדמון יכול לשמש אב קדמון למשל שתי תאומיות לאומיות, זו נקודה שגם אני חושבת עליו כל מיני, כבר שעשית באפריקה ושם הלאומיות, והסיפור עוד יותר מורכב, אז זו הסוגיה שעולה, סוגיית שאלת האב הקדמון. הזכרת גם את הנושא, אני חושבת, של הסלאביות, ואני חושבת עליה בהקשר של פן סלאביות. זו סוגיה מעניינת, כי הדיון בנושאים של לאומיות מול פן, פן סלאביות, פן ערביות, פן... הם גם בנושאים שחוזרים ועולים במהלך ההיסטוריה והקשר פתאום שמוצאים למה שציינת, נגיד, הדעות של מקדוניה עם הסלאביות. אז זה מעניין איך כל הזהויות המורכבות האלה עולות ויורדות וצצות מחדש ומתחברות בסיפור הזה שתיארת בין מקדוניה ויוון.
אני אמשיך עם אביגי, והנושא, אני חושב שזה, כמו שאמרתי, הנושא של הקורונה מעניין, זה הנושא של הקורונה מאוד מעניין. והנושא של המלחמה הקרה והארכיאורים קודם כל. כי אנחנו מדברים על התקופה של כמעט סוף המלחמה הקרה, שנות ה-80, וזה נושא שהיום יש לו עניין מיוחד, כי המחשבה שלי שעולה במיוחד מהקורת אחרי ה-7 באוקטובר, זה הנושא של שובה של המלחמה הקרה, של היבטים לפחות מהמלחמה הקרה. מונחים, אני חושב, עכשיו פתאום הרבה על ועידת בנדום, או כל מיני שמות שלא היו בשימוש הרבה זמן, שפתאום חוזרות למרכז השיח, ולפיכך, ברוסיה, שאני יודע, אני עוקבת אחרי תפקודה, נגיד, ביבשת של אפריקה, אבל הזהות שהיא לוקחת לעצמה עוד פעם, משחררת העמים הכבושים, אנטי-אמריקאי, כמובילת ציר, זה קורה עכשיו, לפחות השיח הזה, יש לו אקטואליה חדשה, אני חושבת, היום, ונושא מאוד מאוד מעניין. לגבי הארכיונים, אני חושבת, אחד הדברים שהזכרת, שתפעה בקרובה את כל ההערות שלי, אני מנסה, אבל זה היה משהו לגבי ההשפעה של הארכיונאי עצמו על הבחירות שלו, על האיסוף של החומר, על השמירה של החומר, ומה שעלתה לי המחשבה זה לגבי הקשר, מה בין הארכיונאי אומרים, הארכיונאי, בסדר, לבין ההיסטוריון. גם ההיסטוריון הוא מביא את שלו, את הרקע שלו, את הבחירות שלו, את הלא בוחר. אז מעניין הקשר שבין הארכיונאי וההיסטוריון, האם הסוג של היסטוריון, האם כל היסטוריון יש ארכיונאי, ובעצם מה ההשפעות של הבחירות של כל אחד מהם על התעסוקה שלו, על הבחירות התעסוקתיות שלו. אחד הדברים גם שחשבתי, בגלל שפותחת בציטוט של אחד המשתתפים, אז אני יודעת שמה שיש כאן זה חלק מתוך עבודה רחבה יותר מטבע הדברים, אבל אני חושבת שהסיפור האישי מאוד מעניין ולא ראיתי אותו יותר מדי כאן, זאת אומרת, פחות בדברים שהוצאו כאן. ברור שזה תקציר מאוד מאוד קצר ואני בטוחה שיש הרבה מעבר לזה, אבל בעיניי מאוד מעניין את הסיפור האישי. אני מדברת הרבה על אישי וקשרים בין אישיים, וקשרים בין אישיים למשל השפיעו על הדינמיקה של הארכיונים בין בית המועצות לבין ארצות הברית. אז בקשר הזה אני חושבת שיש הרבה מקום לסיפורים האישיים, הם הסיפורים המעניינים יותר בקריאת ההיסטוריה. אוקיי, עוד דבר אחד, העניין של ארכיון בעידן הטרום דיגיטלי בעצם. אנחנו מדברים על שנות ה-80, כמובן היסטוריה מודרנית והיסטוריונים שעוסקים אבל זה עדיין העידן טרום דיגיטלי, בטח טרום מהפכת האינטרנט והרשתות החברתיות, ומעניין, זאת אומרת, מה ההבדל בין התקופה הזאת, הטרום דיגיטלית. אני לא יודעת מה היה תפקיד הדיגיטציה אז, אני יכולה בסדר, אבל היום אנחנו בעידן אחר, שבאמת כולם עם הצלבות הגדולות, הקטנות צורקים, מעבירים, ודיברנו בכנס על העניין של החשיבות של התיעוד, למשל בארכיונים שכאן עוסקים בתיעוד השביעי באוקטובר, למשל. אז במובן הזה זה מעניין שנות ה-80 והיום, כמובן לפני שנות ה-80, אבל זו נקודה שהיא מעניינת. אוקיי. לגבי תום, אז כמובן, הדברים הכי
מכירים ומוכרים לראות למה תוסקת רוסון דבר לא קטע, אבל הם נמצאים כמובן שאפשר לא להתייחס להיות חוק של מזרח תיכון ולא לשמוע הרבה עליהם. הנושא הוא נושא מאוד מעניין, הנושא של הקרבות התקשורת, המאבק על הבכורה. אני חושבת שזה סיפור שכמובן יש לו השלכות אקטואליות לכאן ועכשיו, כי אל-ג'זירה לא רק במצרים נאסרה. אם נקדם קצת את הסיפור, אז כל דבר הוא גם אישי, לאומי, ויש קשר כמובן למרחב שזכינו, אבל אתה צודק שרשתות מהסוג הזה יש להן תפוצה ענקית, כי אני זוכרת בהרבה מסעות שלי באפריקה, שראיתי את אל-ג'זירה בהמון מקומות ביבשת, כיותר רשת מרכזית, או באנגלית או בערבית, ממש לא הבנתי את הכוח שלה עד שלא ביקרתי בכל מיני מקומות, וזו ממש רשת שכל מקומות שהטלוויזיה הלאומית חלשה, אז היא האלטרנטיבה, ולא הבנתי את כוח עד שלא ראיתי את זה במו עיניי. אני חושבת, גם אני בעצם היסטוריונית קונטמפורלית, זאת אומרת, אני עוסקת כאן ועכשיו, וגם לא מתביישת בלעסוק בפרשנויות נגיד ובתקשורת, אני יודעת שיש כל מיני דעות, אבל אני חושבת שכן, הידע שלי הוא כן צריך להתרגם לאיזה סוג של אקטיביזם, או כן לנסות להעביר את הידע. אבל ההערה שלי כאן היא, הרגשתי שקצת הרקע היסטורי חסר, זאת אומרת שיש קצת יותר מדי התמקדות באקטואליה מכאן ועכשיו, בפרשנויות של מה שאנחנו רואים, זה מאוד חשוב, אבל נגיד למי שפחות בעל רקע בנושא, כן להתחיל יותר מהשורשים ההיסטוריים, להסביר למשל סוני שיעי, מרכזיותה של סעודיה בכלל כמרכז עולם האסלאם וכדומה, שזה התפקיד של ההיסטוריון, זה כן לקשר קצת את השורשים לקונטמפורלי. זו נקודה אחת, ונקודה אחרת קשורה לעניין של ה-AI, שאני חושבת, לא יודעת, יש לנו הרבה דורות כאן בשולחן, אבל נגיד ההיסטוריונים נגילי רואים איזה סוג של אויב בדרך כלל, כי יגישו עובדות ש... זו דעה רווחת שאני שומעת הרבה פעמים, וזו דעה שהיא דברת על שמרנות וקדמה, והנה, זו דוגמה אחת. כי חושב שלא ניתן יהיה לעמוד בפני ה-AI, לדעת איך לרתום אותו לצרכי מחקר, להבין את השפה, את המורכבות, את השימושים השונים, זה כן משהו שלא... אנחנו צריכים להרפות מההתנגדות, או אני אומרת לסטודנטים שלי, שלא יגישו עבודות לסמינריון שאני מתקבו, אבל כן להתייעץ. אז זו נקודה אחת, אבל לא הרגשתי שיש כאן מספיק דיון במשמעויות של AI, מה זה AI לגבי הקטרים, הסעודים, זאת אומרת היה יותר דיון תקשורתי, והחלק של ה-AI עם כל המורכבות שלו, למשל ביצירה של פייקים את כל ה... ובקים האלו, מה התפקיד שלו, אז זה קצת כן, רק שזה חסר. אלה הם כבר.